היי חברים, מה קורה? כאן מייק והיום אנחנו מכריזים על פתיחת ערוץ חדש בשם בערוץ הזה יהיה גיימינג מטורף ואדיר, ולפעמים גם נסתכל קולנוע. אנחנו נשחק באקסבוקס 1, מחשב ופלייסטיישן 4. אני אשחק באקסבוקס 1 משחקים כגון רוקט ליג, סטאר וורס באטלפרונט, הילו 5, פורצה 6 ועוד, ובמחשב אשחק מיינקראפט. אוקיי, אני בפלייסטיישן 4, בגלל שאני אשחק סטאר וורס באטלפרונט, GTA, אנצ'ארטד 4, קול אוף דיוטי בלק אופס 3 ועוד. אנו מקווים שתהנו מהערוץ וגם מהסרטון, אנחנו עושים את זה בשבילכם ולנו. אז זה היה כל היום, אבל יש לכם משימה. בדיסקריפשן תכתבו לנו מה אתם רוצים לראות עוד, אם זה אתגרים או מפות במיינקראפט וכולי. אם אתם רוצים לשאול אותנו בתגובות כמו איך פלייסטיישן 4 יכול להתחבר עם אקסבוקס 1, תשאלו בתגובות, אני אענה לכם. אז זה היה כל היום, תודה שצפיתם, תנו לייק, סאב וסובסקרייב, ויאללה ביי, חמוצים.